לפני כמה חודשים, תחילת שנה בעצם, היה לי ככה כמה שיחות עם עמית שרציתי שהיא תחזור לעזור לנו ולהיות חלק מאיתנו. אני שמחה שהצלחתי לשכנע אותה לחזור ולעזור לנו. הנוכחות שלה לאורך כל השנה הייתה מאוד חשובה, גם אם זה בדברים הכי קטנים, ואפילו לדעת שיש שם את האדם שאם תצטרך משהו אז תוכל להגיד לו ולסמוך עליו, גם אם בסופו של דבר זה לא יצא לפועל, אבל ככה שהוא שם והוא יודע שמה שתצטרך תעשה, וזה מאוד חשוב. וגם הדברים שהיא עשתה, אם זה לנסוע לציין לנו משחקים ולחזור בשעות שאני לא רוצה לספר לכם, או לערוך דברים לילות שלמים, אז זה דברים שהערכה אליהם, לפחות שלי, מאוד גדולה ומאוד חשובה, גם אם זה לא מה שזוכרים בסוף. ובכלל, עצם הנוכחות שלה ועצם ההתעניינות שלה והעזרה שלה, זה הייתה תרומה מאוד גדולה לאורך כל השנה. אז עמית, תודה.